אז בואו נתבונן על המציאות הנוכחת. וכשאני אומרת מציאות נוכחת, אני רק מתכוונת לרגע הזה. זאת המציאות הנוכחת. המפגש שלנו עם הגוף, של התודעה עם הגוף. וזאת האמת. כל השאר זה המחשבות שלנו. והמחשבות שמעוררות את התגובות, את הריאקטיביות, את המתח. הגוף מגיב למחשבה בדיוק כפי שהוא מגיב לאירוע במציאות. הוא לא מבדיל בין מחשבות שעוברות לנו במוח. וזה גורם לזימון לא מודע של מציאות. בקורס אני אדבר הרבה על ההבדל בין הווה להתהוות. מה זה אומר הווה? ומה זה אומר התהוות? אני אשים הרבה דגש על המפגש שלנו עם ההווה, כי זה הזימון המודע. כשאני ערה לכך שכל התכנים שעוברים לי בגוף, בראש, במוח, הם תכנים מתהווים. אלו מחשבות, רגשות, שאני חושבת על העבר, על העתיד, זה מה שאני עושה בהווה. זאת ההתהוות. והזימון המודע, זאת הידיעה שברגע זה אני יוצרת את המציאות שלי. אני חיה אותה. אז אני פותחת מודעות למה זה אמת, מה זה הווה, ואיך אני יכולה להשתמש בכלים המופלאים של המחשבות, של הרגשות, כי זה כלים אדירים. כך התודעה מבטאת את עצמה דרך החשיבה, דרך הרגש, ויש רגשות שמגיעים מתוך התודעה, רגשות של אהבה וחיבור, אושר, שמחה, התלהבות, תשוקה, דברים טובים שמגיעים מתוך התודעה עצמה, מול רגשות שמגיעים מתוך האגו, וזה רגשות שמבדילים אותי מהעולם או מהאחר, הן יוצרות מיסוך אביות, והם גם מאבים את הנפש בגוף של כאב, שיש לזה מומנטום, ובהרבה מחשבות, ומחשבות שהן לא יצירתיות, הן לא משתמשות, הן לא מחוברות לכוח של התודעה, הן מחוברות לטירוף של האגו. ולכן הן נשמעות אותו דבר. יש תרגיל חמוד. אתם יכולים לקחת 3 ימים ולרשום את המחשבות שלכם על נייר. ואתם תגלו שאתם חושבים את אותן מחשבות, חוזרות על עצמם. זה מצחיק. אבל היכולת ליצור רווח בינינו לבין המחשבות שלנו, בין התודעה למחשבות שלה, זה זימון מודע. כי קודם כל אני פותחת את המרחב לגלות איפה אני מזמנת לחיים שלי צרות. ויותר נכון, קשיים, כאבים, וזה זימון לא מודע. כלומר, אני לא עושה את זה מתוך בחירה מודעת, להקשות על החיים שלי, ולהכאיב לעצמי, ולזמן אנשים שמצמצמים אותי, מקבצים אותי, גורמים לי להתנהג בצורה מרצה, ולהיות במודעות בפחד. אני גם לא מזמנת בדידות או מחסור. אני לא מזמנת קשיים, לא במודע. אבל אפשר לומר שבבטם ליין, אם אני מסתכלת לעומק, אני כן מזמנת אתגרים או קשיים אל תוך החיים שלי כדי להתעורר תודעתית. כשקשה לי מאוד, אז אני קוראת לאנרגיה, אני מתחילה לחפש דרכים לצאת מהסבל. ו...
אם לא היו לי את האתגרים שלי באופן אישי בחיים שלי, אם לא הייתי סובלת מחרדה חברתית ומחוסר אהבה עצמית, לא הייתי מגיעה לכאן, לא הייתי מלמדת. והלימוד הכי חשוב זה נוכחות. הזימון הכי חשוב זה לזמן את הנוכחות. את אותו דבר פלאי, presence, כוח שיוצר תקשורת, מגלה קודם כל שאנחנו כבר מתקשרים אנרגטית, אולי לא ברמת המודעות, אנחנו מתקשרים. הנשמה שלנו מתקשרת מהר יותר, עוד לפני שזה מגיע לסף המחשבות. עד שמגיעות המחשבות השיפוטיות, המחשבות המבקרות, המחשבות שמפרידות אותנו, הם לא יותר מהרגלים. לרובם זה בכלל לא מחשבות שלנו. אז אם אני לא יכולה לשלוט במחשבות שלי, איך אני יכולה לתקשר איתן? אבל זה לא אותו דבר בעצם. כי אני נכנסת לתוך סערת רגשות, וסערת הרגשות באה מתוך כאב. ובדרך כלל זה מגיע מסיטואציה של אכזבה, של פגיעה, שברון לב, ואני לא יכולה להגיד, אוקיי, אני לא חושבת על הבן אדם הזה שפגע בי, אני אפסיק את זה. אם אני לא אנסה לחשוב על זה, אני אעצור את המחשבות, הגוף יהיה חולה. אני ארגיש כאב פיזי. וזה אומר שהמחשבות והגוף קשורים אחד בשני. אם אני מדחיקה את המחשבות, והגוף שלי יכאב, כי הוא ירצה לתת ביטוי לכאב דרך חשיבה. אם אני חושבת בצורה אובססיבית על סיטואציה שקרתה לי ואני לא יכולה להשתחרר מזה, זה סוג של פורקן החשיבה. זה עובר, אני לא מדחיקה את המחשבות, אבל אני גם לא יכולה להשתחרר מזה. אז מה קורה כאן? איך אני מוצאת את החיבור? איך אני מזמנת נוכחות בתוך הרגל של שנים? לחשוב באובססיה על הזהות שלי, על מערכות היחסים שלי, על דברים שלא קורים בסדר, פחדים מהעתיד, אני כל הזמן בהתאבות, האם אני אצליח, האם זה יצליח, איך יקבלו את זה. זה דורש אימון. האימון שנדרש כאן הוא מודעות ותקשורת. בעצם אני יוצרת חיבור עם השקט החי, וזאת ההתחלה. אני מתחילה להתייחס לתשומת הלב שלי ולהשפעה, לכוח שלה, לחולל מציאות, לזמן מציאות. כשאני שמה לב למשהו, בוא נעשה את זה ביחד, בוא נשים לב לרגע, לעצמנו, לנשימה שלנו. אין צורך לעשות שום דבר. תבחינו שבזמן שאתם מתייחסים או מקשיבים לנשימה שלכם, אין לכם מחשבות בראש. פתאום אני מתקשרת עם הגוף. הגוף שלי הוא נשימה. הגוף שלי הוא גם קשב. מאיפה אני מקשיבה? וזאת שאלה פתוחה כמובן. זה עוד שער, אתה יודע מאיפה אני מקשיבה? מי מקשיב לנשימה? לא שאלות
פילוסופיות, כי אני לא רוצה שהמיינד, המוח שלי ייתן תשובה על השאלה הזאת, אני רוצה לעבור למצב של קשב פתוח ונוכחות פתוחה. זה שעה ראשון. מה שאני מזמנת כאן בצורה מודעת, זה תקשורת עם הנוכחות. מהי הנוכחות, הפרזנס, שאני מזמנת אותה לחיים שלי? אפשר לקרוא לזה האור הפנימי, התודעה הערה, הניצוץ האלוהי, ואין לזה באמת שם. אפשר לקרוא לזה ניגון או שיר. נשימה. התבוננות טהורה. אז אנחנו ביחד, זה לא אני, זה אתם. אנחנו כולנו ביחד. יוצרים קשר ברגע זה, מאגדים נוכחות. ככה אקהרט טולה קורא לזה. מביאים כוח דרכנו. זה לא שאנחנו זזים הצידה, כי אותו רגע, מה שזז הצידה זה הקונספט, זה הרעיון, זה המחשבה, זה הריאקטיביות, התגובות האוטומטיות. הגוף אוהב את זה. והוא זקוק להפסקות האלה, מזרם החשיבה של התודעה הקולקטיבית. הוא זקוק לקשר עם התודעה. כי מה שמפר את השלווה של הגוף ושל הנפש זה המחשבות. בעיקר מחשבות על מה שעומד לקרות, מה שעלול לקרות. ואז יש את ההזדהות, אני ממש מזדהה עם המחשבות. ואני מנתקת את עצמי מהגוף. אז השקט בין הדיבור, בין המילים שאני אומרת, הוא יותר חשוב. השקט לא מקבל התייחסות הכרתית מאיתנו, כי לכאורה לא קורה כלום בשקט. אבל השקט מאפשר לי להתחיל מחדש. כך שזה לא משנה אם מאוד כעסתי והייתי מתוסכלת ונשאבתי לטירוף ולכאוס של התודעה הקולקטיבית. אני מקשיבה לנשימה. אני לא שולטת בשום דבר, לא במחשבות שלי ולא בגוף שלי ולא בריאקציות. הכל בסדר, הכל מדויק כפי שהוא. אני רק מעבירה התייחסות. והקסם קורה, כי אני מזמנת עכשיו משהו חדש לתוך המציאות שלי. והשקט מאפשר את זה, כי השקט הוא כמו קנבס חלק. התודעה יכולה להביא אל תוך המציאות חשיבה חדשה. ואני הייתי בשוק ובאלם טוטלי. הרבה פעמים בחיים שלי, כשהגעתי לזה מין מבוי סתום ולא ידעתי למצוא פתרון לאיזה בעיה או מענה לאיזה תשובה, ונכנסתי לדממה, לריק, ללא כלום, לשקט חי, והגיעו מחשבות יצירתיות מכיוונים שבכלל לא תיארתי ולא חשבתי עליהם. וראיתי ניסים.
ואנחנו צריכים יותר אנשים נוכחים בעולם היום. זאת הסיבה שאני עושה את הקורס, את כל הקורסים שלי. כי אין ספק שהתדר של האגו, the ego system, התדר של החשיבה, האגו נשען על חשיבה, התדר של הרצף החשיבתי, שכל הזמן נמצא במצב של התהוות, ואין איזון בין שהייה להתהוות, התדר הזה מתפקע, הוא נשבר. ואנשים סובלים, סבל אמיתי. לכן זה לא משנה איפה אתם נמצאים ומה הדעות שלכם. תביאו נוכחות איפה שאתם נמצאים. קודם כל תהיו ערים לכאן שאתם נמצאים. כי זה קודם לדעות שלכם. המצב התודעתי, רוחני, נפשי, קודם לדעות שלכם, לעמדות הפוליטיות, החברתיות, וגם במערכות היחסים האישיות שלכם, כשיש לכם קונפליקט עם בן זוג, בת זוג, הורי, אחים. ואני יכולה לגלות לכם שאחד הדברים שאני נורא פחדתי ממנו, כל פעם שחשבתי עליו, זה היה התמודדות עם האחים שלי, אחרי שההורים שלי נפטרו. פחד ממאבקי ירושה וכולי וכולי, כן? אבל זה היה הרבה שנים לפני שהם נפטרו. ואז לימדתי את עצמי לזמן נוכחות ולא פחד. ואין ספק ש... ככל שלימדתי את עצמי לזמן נוכחות, יהיה שלום בתוך החיים שלי, בתוך הזוגיות שלי, בקשר עם האחים שלי. וכשההורים שלי נפטרו, אז שיתוף הפעולה בינינו היה מופתי, מופלא. וזה אחרי שנים של עבודה, של נוכחות, שלא באתי עם שום מטענים וציפייה לרע מכל. אז זה בחיים האישיים שלי. פגשתי אותם בלי דעה, בלי להתבלבל בין מחשבות למציאות. אז העמקת נוכחות, כשאני מזמנת אותה לתוך החיים שלי, אני יוצרת קשר עם רובד מאוד מאוד מופלא. זה לא קלישאה שאומרים שהשלום מתחיל בתוכנו. הוא באמת מתחיל בתוכנו. אני לא מודעת לזה שאני... אני לא אומרת שאסור לכעוס, מותר לכעוס, מותר לכאוב, מותר לבכות, להביע רגש כמו ש... וואלה, אנחנו בני אדם, יש לנו לב, הוא פועל. אבל עם זאת אני יודעת שהכעס שעכשיו עולה בי, זו מציאות שאני מזמנת ויוצרת ברגע זה, אבל זה לא מי שאני. זה מצב שאני חווה, כעס הוא מצב שאני חווה. אבל כעסים יכולים להוות את תפיסת המציאות.
אם לא הייתי לומדת להפריד בין כעסים לבין הנוכחות שלי, הייתי מביאה את המשקעים שלי מהעבר על האחים שלי וצופה, כן, מתוך חוויה של קורבנות, צופה שהם הולכים, כן, אני הקורבן, להשוק אותי וכולי וכולי, או הייתי פשוט מלאה בריב במוח שלי, במיינד שלי, אין לי ריב, אין לי ריבים עם אנשים במוח, זה לא קיים. עכשיו אם עולם כעס, אני נותנת לו להיות, אבל זה לא הופך לריב, זה לא הופך להיות סיפור שאני נשאבת אליו ומזמנת אותו לתוך המציאות שלי. הדבר המקסים ביותר והנפלא ביותר שאתם יכולים להעניק לעצמכם זה שקט. זה התייחסות לשקט בין המחשבות. זה התייחסות לאמת. והאמת היא שאנחנו יושבים עכשיו על כיסא, מאזינים לשיעור, ומגבירים את הנוכחות, מה שזה לא יהיה. זה לא קונספטואלי. זו חוויה. אני מזמנת לחיים שלי מודעות חדשה. תקשורת עמוקה יותר עם כוח תבונתי. אין אנחנו והם. זו אותה תודעה. חלקים גדולים מתוך התודעה הזאת עדיין ישנה. קונספטואלי זה רעיון, זה מחשבה, זה לא האמת, זה תיאור של מציאות, זה לא האמת. אז ברגע שאני יושבת ואני אומרת, הם לא בסדר, הם לא מודעים, הם לא ערים, ההם הלא ערים, אני לא מודעת באותו רגע שאני בתוך איזשהו סיפור שאני מספרת על ההם הלא ערים. כי אני מאוד מאמינה ברעיון הזה, אני לא יודעת שאני שקועה בתוך רעיון שיש אנשים והם נפרדים ממני והם ההם הלא ערים. זה נכון שיש אנשים לא ערים, אבל אין לי בוודאות יכולת לקבוע ולדעת מי ער ומי לא. אני לא חיה בתוך גוף של אנשים. כשאני מדברת באופן כללי על אנשים אחרים, אני משלה את עצמי שיש לי ודאות. ורוב האנשים שאנחנו מדברים עליהם לא פגשנו אותם פיזית. פנים מול פנים. מותר שתהיה לי דעה, ואני בטוחה שדעות זה חשוב לבטא אותן, אבל קודם כל, אני יודעת שהדעה, שזו דעה, זה לא אמת. היא משקפת רעיון, פרשנות, ולכן לאגו אין דרך להתאפס. וזה נותן לי רווח, רווח להתחבר למקום נקי, מקום טהור, הכוונה שהוא נקי וטהור ללא מחשבות, או לפחות מחשבות אשלייתיות. אני בקשר עם האלוהים הפנימי,
ואלוהים לא נמצא בפנים או בחוץ. זה רק הגדרות, מילים, כן? אבל זימון מודע זה היכולת להתחבר, לדבר, לתקשר מתוך מעיין נובע של ידע מתחדש. זאת אומרת שאני לא נשענת על תבניות שלימדו אותי, אלא אני מתחברת לדממה ואני מזמנת משהו חדש. ואז אני יכולה לראות בעיניים פתוחות לרווחה, לא מותנות מתבניות חשיבה. אני יכולה ליצור קשר עם מה שקורה ברגע זה, ולדעת שגם אם יש לי מחשבה מותנית, זה בסדר, זה הרגל חשיבתי, ואז אני לא יוצרת קשרים בין האגו לבין דעות, לבין רעיונות, אני נפתחת. אני נפתחת להקשיב בסך הכל למה שקורה ברגע זה. ואם מה שקורה ברגע זה סותר את מה שאני מאמינה בו, אבל אני מרגישה, התודעה שלי, הנשמה שלי אומרת, זה בסדר? עד עכשיו ראית כחול, עכשיו את רואה ירוק. ואין לי פחד, כי אין לי את האגו שנאבק עם המחשבה שאני לא בסדר, אני לא תופסת את המציאות נכון, אני לא עקבית, וכל זה סיפורים שיש, זה מחשבות. אני לא רותמת שום דבר לזהות שלי, חוץ מהתודעה, וגם זה קונספט, מהי התודעה? ושוב, זה לא שאלה שהמיינד עונה עליה. זה שער, זה מעבר. אז אני נוטעת את השורש, או מחזיקה את ההווה, את הרגע הזה, ובו זמנית אני חווה חיבור, לא למחשבות שלי, אלא לגוף, לנפש, לנשמה, ללב. ואני לא רואה אנשים לפי הדעות שלהם, אני רואה אותם בדיוק כמוני כתודעה. ואני יכולה להתייחס רק לאנשים שאני פוגשת אותם עכשיו. רואה אתכם. כי אם אני אומרת, אז מה קורה עם האנשים ההם, האלה? איך את יכולה להתייחס אליהם כאל תודעה? לנאונאצים? לאנשים שגורמים כל כך הרבה סבל בעולם? אני לא יודעת, אני לא מכירה אותם, לא פגשתי אותם. עכשיו, אני פוגשת את המחשבות שלי על אנשים היפותטיים. כן, יש, הם קיימים במציאות. אבל האם אתם יכולים לענות בכנות שאתם רואים אותם עכשיו? יש מישהו שאתם פוגשים כזה, שאתם פוגשים אותו ברגע זה, או שאתם פוגשים את המחשבות שלכם, זה הרעיונות שלכם. וזימון מודע זה התמצאות, אני מתמצאת קודם כל במקום שאני נוכחת בו, וזה הווה. מתוך ההתמצאות שאני יודעת איפה אני נמצאת ואת מי אני פוגשת את עצמי, את המחשבות שלי על העולם, את הדעות שלי על העולם, וזה בסדר שיש אותם. ומתוך האמת והבהירות שאני יודעת להבדיל בין מחשבות על מציאות ועל מציאות, אני מזמנת את המציאות שאני רוצה שתהיה. ושוהה בזה, אני שוהה בהווה ומודעת למה שאני רוצה שיתהווה
ואיך? ויש לי יכולת לדמיין את זה ולראות את זה, וזה בסדר גמור, וגם יכולת להפסיק לראות את זה ולדמיין את זה כשאני מרגישה שזהו. אם יש לי תוכנית גדולה לפתוח איזה סדנה או קורס בעתיד, ואני לא יודעת אם יבואו אנשים, לא יבואו אנשים, אנשים מתחברים, אוהבים את זה, לא אוהבים. אני מתחילה להיות שקועה יותר מדי במחשבות עם בתוצאות. אני פוחדת שלא יבואו אנשים, שאנשים לא יתחברו לקורס. אני פוחדת מהעתיד. אני עסוקה בהתהוות, אבל לא בצורה נוכחת. ואז המיינד שלי אומר, למה שאנשים יבואו לשמוע אותך? את לא קריזמטית, את מדברת נורא בלחש, בהפסקות. ובשיעור הזה אני לא התכוננתי בכלל. אני רק ידעתי שאני אדבר על כמה דברים, וזזתי הצידה, ואני מניחה, מאפשרת לתודעה לדבר דרכי, וללימוד להיות דרכי. זאת לא אני שמלמדת. משהו קרה פה? אוקיי. תמרי, אני עדיין רואה אותך, אני לא יודעת אבל לאן נעלם המסך שלנו. את רואה אותי? אני רואה שמשהו מאוד מעניין קרה פה. אני רואה, אני רואה ושומעת. וכזה את המחשב באמצע. אוקיי. אולי תעשי סטופ שייר למעלה? אוקיי, אז אני לא יודעת מה קרה כאן, אני אעמיק נוכחות ואני אסתכל על זה. את פשוט כמו משתתפת עכשיו, תמר. נכון. את נראית משתתפת למעלה, ויש מסך פשוט עם כיתוב. את צריכה להיות באמצע אם את רוצה. אולי תנסי להגדיל את עצמך, ללחוץ על עצמך באיזושהי דרך, ואז תופיע במרכז. אני אנסה. אני רק כאילו שמישהו נכנס ולקח את השידור הזה, אז כשאני רואה, אני רואה סטנדרט, ויו, סייד בי סייד גלרי. אוקיי, אז מישהו לקח לי את השיעור. וזה פעם ראשונה שזה קרה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שלקחו לי את זה. אני, אם אני ניסה לחזור עכשיו, אני לא יוכל לחזור. אם רשום פה, תמר. כן, מדיטציה לאהבה עצמית ולהאזנה. אוקיי, אז מי שנכנס לשיעור הזה, שיצא ממנו. בואו נראה, view option, לא. זה את מזיקה את האחרונה? אני לא יכולה לעשות, לחצתי על משהו, סליחה, סליחה, סליחה. מי זה? אוקיי. מה שאני אומרת שאין הפרעות בהווה, אז אתה יכול להחזיר אותנו? אתה יכול להחזיר אליי את השיעור? ואחר כך תלמד אותי איך עושים את זה. לא, אני לא הבנתי מה קרה כאן עכשיו. איך בן אדם אחר יכול לקחת את הפיקוד על ה... כן, זה כאילו... נכון, איך זה אפשרי באמת? נעלם לי הזום, אני לא רואה את המסך, אני רואה רק פס.
המסך שאנחנו רואים כרגע... אולי אני פשוט יצא, אני יצא. אני יצא, אולי... זה אתה זז עם העכבר כרגע? לא, זה עכשיו אני. פשוט אין לך את השפה, אני לא שומע כלום, סליחה, אני יוצא. אולי זה יסתדר כשאני יצא. וחזרנו. וואו, איזה הזוי. וואי, ממש. And we're back. אני לא מבינה, אז אנשים יכולים חופשי להיכנס, כאילו, חשבתי שמי שמנהל את הפגישה, רק הוא יכול לנהל את איזה קטע. אולי צריך לעשות את זה בהגדרות. נכון. למרות שבהגדרות שלי, אין לי, אני לא מאפשרת את זה. אז מי שנכנס הוא החמוד מספיק לצאת, וזו דוגמה דרך אגב לכך שאין הפרעות במציאות, יש הווה, קיבלנו הדגמה. וגם אני קיבלתי הדגמה שבפעם הראשונה זה קרה לי, וגם לא היה לי שום דרך לפתור את זה, אבל הפתרון הגיע. כלומר, אותו בחור נחמד שנכנס ולחץ בטעות על משהו, גם פתר את זה. זה גם כן לדעת להניח לפעמים, לשחרר שליטה ולאפשר למציאות לקרות. אני לא יכולתי להחזיר את השיעור אליי, אבל השיעור חזר אליי, זה קרה. לשחרר שליטה זה אומר לשחרר פחד והיסטריה. הסתדרת? אתם חזרתם? כן. יופי, סליחה, אני מצטער. הכל בסדר, אנחנו גם למדנו תוך כדי זה הדגמה על שחרור שליטה. הסאונד לא כל כך טוב, סליחה, שנייה אני אסדר את הסאונד. אז למדנו על שחרור שליטה. אפשר לשאול שאלה? בהחלט, כן. מה זה אומר לשחרר שליטה? כאילו לא לחשוב את המחשבות הקשות והשיפוטיות? או לתת להם מקום? כאילו איך עושים את זה בפועל? השאלה נהדרת. לשחרר שליטה זה אומר בעצם לשחרר את הריאקטיביות, באמת, כי לדוגמה מה שקרה עכשיו, הייתי נכנסת ללחץ, אוי ובואי מה קורה פה ולמה עושים לי את זה וזה הקר נכנס אליי, כל הקונספירציות של המוח, כן? זה התגובה, המחשבות האלה זה התגובה. וכשאני משחררת שליטה אני מתמסרת למה שקורה, איבדתי שליטה על השידור, אז אני אשמח ללמוד איך עושים את זה, כן? רק תראה לי אחר כך. וזה גם אופציה ללמוד משהו חדש. איך? זה יובל המתוק, שהתלמיד שלי בקורס האור הפנימי. אז לענות לשאלה שלך, זה אני משחררת את המחשבה. זו בעצם המשמעות של אני משחררת שליטה. אני משחררת את הפחד, את המחשב, שמופיע כמחשבה, ומתייחסת לשקט. אני מתייחסת למה שקורה, אני מקבלת את מה שקורה. הבעיה שאני לא יודעת כאילו איפה ההבדל בין כזה קורבנות ופסיביות לבין כזה שחרור שליטה. כאילו אני מאמינה שזה מה שלומדים. כן. בדיוק. אז אנחנו לומדים את השערים. יש הרבה שערים לדעת לזהות את המחשבות שעולות לנו. ברגע זה, אני לא שולטת על המחשבות, אני פשוט מזהה
מה קורה לי? לא רק מחשבתית, גם מה קורה לי בגוף, מה קורה לי... ומי שמזהה זה לא המחשבה, זה לא המוח, זה לא שאני חושבת על זה. זה קורה, אני מאפשרת לזה לקרות, אני מרפה לתוך זה, כמו שהרפאתי עכשיו. אני פשוט מרפה לרגע הזה, לכן קשה להגדיר את זה, אני מזמנת. אז מזהה ומתבוננת, האם זה אותו דבר? כן, אפשר לומר שזה אותו דבר. זה מתייחסת, מזהה, מתבוננת, והכל ביחד. זה הפעולה ההכרתית, זה מה שאני עושה בצורה מודעת. מודעות היא לא רק מחשבה, מודעות זה ההוויה עצמה. אני גם יכולה לשאול בבקשה משהו? כן, בהחלט. אני אסביר את זה רגע על הרבה. האמת שאני מתרגלת כאילו השקטה וחיבור אל השקט, אבל יש לי שם איזשהו קושי שאני הבנתי שאני צריכה להגיע לרמה של כאילו השקטה של המחשבות עד שאני ממש להיכנס לאיזה סוג של וקום כזה, כמו שבטיסה שאתה ממש נשאב לתוך השקט ממש טוטלית, ואני לא מגיעה לרמה הזאת, זאת אומרת, המיינד שלי כל הזמן משדר לי, משעמם לי, תפסיקי, כאילו, זה בסך הכל אני חווה איזשהו משהו נחמד של איזה 10 דקות גג, יש לי מין כאילו רצון לעצור את זה. לא, כאילו, אוקיי, נחמד, לא חוויתי לאיזושהי פריצה. כל הזמן יש לי מין איזושהי רצון חזק להגיע לאיזושהי פריצה במדיטציה, וזה לא קורה וזה מתסכל אותי. אוקיי, אני אענה לך על זה. אין דבר כזה להגיע לוואקום, להגיע לטוטליות של אי חשיבה. כן, הבנתי שאם אני כן אצליח להגיע לוואקום הזה של השקט, אז אני כאילו מתחברת לאלוקות, לתבונה האלוקית. עמודה, אל תנסי. אז בואו אני חייבת, כאילו לציין שזה, אני גם לומדת הגות קבלית עם הרב נווה, שהוא מלמד את זה בצורה שאתה פוגש את הבורא. אז אני שומעת גם אותך וגם אותו, אז והוא כל הזמן אומר את ההבדלים בין מדיטציה להגות, אז כאילו בגלל זה, השאלה הזאת נובעת משמיעה של שתי מורים בהחלט, בעצם. אוקיי, אני אענה לך על זה, תודה על השאלה. אוקיי. מה שקורה כשאנחנו עושים מדיטציה, או מעמיקים אל תוך השקט, מה שהזכרתי מקודם, אנחנו מתייחסים לשקט. ועדיף לעשות את זה, מה ללא יעד, ללא מטרה, כי זה קונספט. כשאני באה, זה מיינד, זה מוח, כן? זה חשיבה. וכשאני מתחילה לעשות מדיטציה, ואני אומרת, אני אמורה להגיע לדממה מוחלטת, לוואקום, ורק ככה אני אפגוש את ה... אני באה עם רעיון לתוך תרגול, והמטרה היא לא להגיע עם שום רעיון ושום שאיפה ושום יעד, כי השאיפה זה מחשבה. ומה קורה לך שאין לך שאיפה? זה לא אומר שלא תהיה התפתחות. הרי גם תינוק גדל, הוא לומד לדבר, הוא לומד ללכת, הוא לא חושב על זה, אני רוצה לדבר, אני רוצה ללכת, כן? זה משהו שקורה לו, ההתפתחות התודעתית, היא דבר שצריך לאפשר לו לקרות ללא שאיפה, והכוונה היא שאיפה מוחית, מחשבתית.
ולכן המיינד שלך מתנגד, כי את יוצרת לך פה יעד עתידי. אני עכשיו נכנסת למדיטציה, השאיפה שלי להיות בדממה מוחלטת, זה מה שקורה לך במוח, וזה לא קורה, ואז את מתאכזבת, והמיינד מתנגד, ואומר משעמם לי, זה לא זה. תשימי לב למה שקורה לך, לתגובתיות, לריאקטיביות. וכשזימון מודע, מה שאני מלמדת בקורס, לא דומה לדברים האלה, הוא פשוט מחבר אותנו לרובד של התבוננות דרך התייחסות וזיהוי. במה? במה שקורה לי ברגע זה. ואני תמיד אומרת, אין צורך להפוך את הלימוד הרוחני ליעד, כי היעד הוא קונספט, הוא מחשבה, זה עתיד. אני שמה מחשבה על העתיד. זה עניין של התהוות, שזה רעיון, מול שהות בשקט החי, ואין צורך להצליח בזה, אפשר להיחשל בזה, כי אני לא צריכה להיות בשקט החי כל הזמן, אלא רק ברגע זה, עכשיו. ואם עוברת לי מחשבה בראש, זה בסדר, זה מה שקורה. אז אני כן מלמדת תרגילים. התרגילים בסך הכל הם נקודות ציון, הם פוינטרים לעזור להיכנס לתוך נוכחות, או להיזכר בנוכחות. כי אנחנו מגלים אותה כל פעם מחדש, אנחנו כבר נוכחים, שאלה אם אנחנו מתייחסים לזה. האם אנחנו מתייחסים לחלל של החדר? האם אנחנו משתמשים בהווה כאיזה אמצעי להשיג את המטרה העתידית? ואם זה ככה, אז אני במחשבות שלי. וזה בסדר להיות ערה לכך שאני במחשבות. אני מתעוררת לזה עכשיו. אני שמה לב שמשהו, שאני משועממת ואני לא מתחברת לתרגיל, אני שמה לב שזאת הריאקציה שלי, אבל אין לי תגובה שיפוטית על עצמי, שאני אומרת לעצמי, את לא בסדר, את לא מתרגלת נכון. וגם אם יש לי איזה משהו שאני רואה שזה קורה, אבל אני מיד חוזרת לנוכחות. מרפא אל הנוכחות. כי אני מזהה מה מוציא אותי מזה. ריאקציה, תגובה מחשבתית לציפייה עתידית. אני מצפה להיות, להגיע לוואקום, להגיע למקום של דממת הלכות בשביל להיות בחיבור עם הבורא. זה הרעיון, אבל זאת לא האמת. זה רק מחשבה על האמת. המחשבה הזאת מכניסה אותי לבדיקה אם אני בסדר, אם אני לא בסדר, אם התרגול שלי נכון או לא נכון. אז במקום להיות בנוכחות, אני בתרגול, אני בבלבול. אני לא בתרגול, אני בבלבול. ואחינועם רוזנפלד, מה לגבי לימוד תורה? כל דבר, כל דבר שאני פוגשת, האם אני באה מתוך אורגינליות, זאת אומרת, מתוך נוכחות, ואז אני יכולה לפגוש את הדבר, כאילו אני פוגשת אותו בפעם הראשונה, כי אני בחיבור מלא לרגע הזה. אני לא באיזשהו רעיון שנוסף על הרגע הזה, שאני אמורה להיות ככה, אני אמורה להיות אחרת. וזה עומס מחשבתי. אני רוצה לבוא תאורה, תמימה, התהלך לפניי והיה תמים. מה זה אומר? התהלך לפניי והיה תמים. כי הצור תמים פועלו. תמים זה אומר שזה מוח שעדיין לא נגוע בחשיבה. וזה מוח פתוח. לקבל את הרגע הזה, את ההווה. לזמן את זה. אז אימון מתוך נוכחות, וזו הכרה
זה מודעות לשקט החי שקיים בתוכנו, וכשאנחנו מעמיקים את הקשב לחלל הפנימי, לרווח בין המחשבות, משהו קורה לגוף שלנו. הוא נפרד מזרם חשיבה של אגו, והוא מתחבר למשהו, לכוח, לחסד, אפשר לומר. יש פה עוד שאלה, מה את חושבת על זה שיש אולי אנשים רעילים שמשתמשים במושגים רוחניים כדי לא לתת תוקף או לתקף את הרגשות והמחשבות שלך? שזה עוד קונספט. כל מה שאני מרגישה ברגע זה, זה מה שקורה ברגע זה. אז אם אני כועסת ברגע זה, ואם אני כואבת ברגע זה, זה המצב שפוגש אותי. אני לא דוחה אותו, כי אם אני אדחה את זה, זה עוד רעיון, זו פעולה שמגיעה מהאגו. זה הדחייה. אז אני לא דוחה את הכאב, אז ככה אני יכולה לפגוש אותו. אי אפשר לשחרר כאב בלי שאני פוגשת אותו קודם. ואם אני שופטת את עצמי על רגשות כואבים שיש לי ברגע זה, אז גם כן מיין, ואני חזרתי לאגו השיפוטי. כי כל שיפוטיות היא שיפוטיות. זה כן לוקח זמן, ואני אומרת את זה מניסיון, זה לוקח את הזמן ללמוד, להבין שלא צריך זמן כדי להיכנס להווה. וזה באמת לוקח זמן להבין שלא צריך זמן כדי להתחבר לרגע הזה. זה מה שאנחנו עושים עכשיו. אנחנו מזמנים את החיבור שלנו לאמת. אז בואו נעמיק נוכחות ביחד. ייתן לנו הזדמנות לפגוש את ההווה, את עצמנו, אנחנו ההווה. לא כרעיון, לא כקונספט, לא כתרגול, אלא כמציאות. תרגישו את החלל של החדר, כאן שאתם נמצאים. תקשיבו לנשימה שלכם. אתם יכולים להישאר עם עיניים פקוחות. תעבירו התייחסות לשקט, לשקט. תכירו בקיום שלו, ואם עוברת מחשבה בראש זה בסדר. אל תשפטו את עצמכם. זה המיינד ששופט, זה המחשבה ששופטת. הכל קורה בדיוק כפי שצריך להיות בהווה, עכשיו. וכל מה שקרה עד עכשיו נעלם, איננו. בקורס אני אפתח, השיעור הראשון יתחיל ב-31 ליולי, שעה 8, בימי שני. ואני אשלח את הפרטים. לא מלמדים אותנו להיות נוכחים. יש מעט מורים שעושים את זה. אנחנו לומדים רעיונות, אנחנו לומדים דברים מופלאים באמת, שיכולים לעזור לנו, לתת לנו כלים להתמודד עם הרבה דברים בחיים. אבל לתת חשיבות
או לא, עדיפות להווה ולשקט בין המחשבות. ובתוך זה, לדעת שאנחנו יכולים להבין, להתבונן, להרגיש, לזהות, יש פה כוח שעושה את זה, יש פה כוח הכרתי, תודעתי, יש, וזה מרחב, כמו שימימה אומרת, זה שדה הכרתי, שדה אנרגטי. המילים מאוד מצמצמות את הכוח הזה, שאי אפשר לדבר עליו, אפשר להיות אותו, ואנחנו יכולים ללמוד, וכשאנחנו לומדים דברים, לא לשכוח להעמיק את החיבור להווה, לרגע הזה. וזה ישפיע על הלמידה שלנו, כי בעצם מה שאנחנו עושים, ככה אנחנו יוצרים קשר עמוק עם עצמנו, עם ההוויה. אנחנו חוזרים לבראשית. לרגע הזה, עכשיו, תודה שהייתם איתי, היה מיוחד ועוצמתי. תודה על הזכות להיות כאן ולשמוע אותך ולהקשיב לך. תודה אהובה. אני מתנדנדת כל השיעור כמו בתפילה עמוקה. ישר שאת מתחילה לדבר, זה כבר הרגל של שנים, הגוף כבר נכנס למוד. תבורכי, אני אוהבת אותך. תודה. אני אוהבת אותך, אני אוהבת אתכם, מקסימים. תודה רבה. תודה רבה. תודה גם לך. תודה אהובה. תודה אהובה, תודה ענת אהובה. תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב.